חצי גמר גביע המדינה השני, אחרי שמכבי חיפה ניצחה אתמול את הפועל באר שבע 3-1 והבטיחה את מקומה בגמר. הערב נדע מי תהיה היריבה שלה בטדי, והנה שחקני שתי הקבוצות עולים אל קר הדשא, וזאת התמונה הנפלאה שאנחנו מקבלים כאן הערב בחיפה. ועכשיו יוצאים לדרך, חצי גמר גביע המדינה, בני סכנין מול מכבי תל אביב. סכנין באדום לבן תוקפת את השער שמימין, חפש את האיש הפנוי, רק יצחקי בנגיעה, זה צריך להיות 1-0. יש פה נבדל, הכדור של זהבי הולך לרשת, הדגל עלה עוד במסירה למדוניאני. ממש לא. זה לא בטוח. לא היה נבדל, סגי. זה בטוח. ומגיע לדור פרץ. הולך על ביתה וכמעט מפקיע. יופי של מהלך של הקשר הצעיר שמקבל היום את המפתחות במקום גל אלברמן. שוב נגיעה גדולה של ג'ורג'יניו. עכשיו מוקרבי יעשה את זה. מוקרבי! החוצה! לא יאומן כי יסופר! איך פירס מוקרבי לא עשה מזה גול, או לפחות בישל גול. שחקן ג'ורג'יניו, שלוש נגיעות בכדור, שלושה מצבים, מסירה גדולה, אין נבדל, עכשיו מוקרבי עשה את זה, 1-0 לסכנין! פירס מוקרבי מפקיע את רדקוביץ' ועשה את זה כמו גדול. פעם שלישית הוא לא מחטיא, ובינה גם לכוון שראה בדיוק מי בנבדל ומי לא בנבדל ולא הרים דגל. מסירה לשחקן שהיה בעמדת נבדל, אבל הוא לא הלך לכדור. זה הזמן של פירס מוקרבי לחגוג עם 15,000 אדומים. בוא נראה עכשיו, סגי, שים לב למוקרבי, הוא קרוב אלינו והוא בנבדל, הוא בנבדל ברור, שלושה שחקנים בנבדל. השער הזה לא היה צריך להיחשב אופסייד ברור. נסה מקביע, אברהם פס מרחיק, יצחק איבט וגם כמעט ישפה. זה היה מסוכן מאוד, ברק יצחקי יודע לעשות את הדברים האלה. סכנין פשוט ראשונה לכל כדור. שחקנים של מכבי יודעים מחכים שהכדור יגיע אליהם. שחקנים של סכנין תוקפים את הכדור. והבעיה שיש... עלי עותמן אבל מסמן שהוא לא יכול להמשיך. עלי עותמן מסמן, ומכבי תל אביב עכשיו עושה מעשה לא ספורטיבי. כי עלי עותמן בעט את הכדור החוצה כדי שיתפלו בו, ומכבי תל אביב מחדשת את המשחק, ואולי גם השפעה! זה מה שקורה כאן! לא, זה מהלך מאוד לא ספורטיבי, אבל אין טעם לבוא בטענות לכוונים. כל מה שמכבי תל אביב היה חוקי. לשחקנים! הם מוחלח, אבל חוקי. יוסי אבוקסיס וטל בן חיים הולכים מכות. גם זה קורה על הדשא. אבוקסיס צריך להיות מורחק, למאמן אסור להיכנס למגרש, בוודאי שאסור לו לגעת בשחקן יריב. מבט מהזווית הזאת, האם קנדין נוגע? הוא בוודאות נוגע בזהבי, כאן עם יד ימין. זה צריך להיות פרדת. זהבי ומדוניאני. אריס בועט למשקוף והחוצה. כמעט מושלמת הייתה הביטה. זה כדור של השוער, אין סיכוי נגדו, מ-18 מטר. זהבי עם כדור מסוכן, יכול להיות שמסדר לג'ורג'יניו את ה-2-1. מה יעשה ג'ורג'יניו? הנה המסירה לה. עכשיו הוא בועט! וכמעט מפקיע, איזה כדור חד. איזה ניתון גרוע של קנדין. מקפיץ את זה
זה לריקן. הנה כדור ארוך, וזה היה משם! איזו הצלה! איזו הצלה של קנדיל! איזו הצלה כפולה של קנדיל! הצלת העונה! זאת הצלת העונה של מחמוד קנדיל פעמיים! אטלטיות אדירה של קנדיל בהצלה הזאת, ואיזו תקופה מהירה ופנטסטית לכדור השני. קבי תל אביב מייצרת עוד הזדמנויות. עכשיו יצחקי מוכשל, זה פנדל! ברק יצחקי ממש מתחת לעיניים של השופט הרביעי. זה אבי מול קנדיל, 2-2, מכבי תל אביב חוזרת בפעם השנייה, והפעם בצורה הכי חוקית שאפשר. שער שלישי העונה לערן זה אבי בגביע המדינה, תוסיפו לו מדוניאני לבן חיים, זה מסוכן מאוד, עדיין בן חיים בועט וגם מפקיע, של סכנין. עוד 15 שניות, עלי עותמן מגביע, זה עובר את דסה, אבל דור מיכה בא לסגור, ומכבי תל אביב גם יכולה לכבוש את הרביעי אם היא תהיה מרוכזת. אורלנדו סער, מסתיים לו המשחק, מכבי תל אביב וגמר גביע המדינה מול מכבי חיפה אחרי ניצחון 3-2 על בני סכנין. אנחנו סיימנו כאן ערב בלתי נשכח.